ביתר ירושלים מתברכת העונה בסגל שחקנים רחב ומגוון. וכך, למרות שבכניסה לישורת האחרונה של המרוץ, אלי כהן מאבד חמישה משחקני ההרכב שלו, ובהם אלי אוחנה, הוא מקבל מחדש את רונן חרזי, שיפתח היום לראשונה מאז הפציעה. יעדרו מן ההרכב פישונט הפצוע והמוצבים שלוי, אבוקסיס ודום, ובמקומם יבואו איתן מזרחי, ניר סביליה, רענן דרי וטלסניקוב. השופט במשחק היום הוא חיים ליפקוביץ' בן 44, עונה 14 בליגה הלאומית, יחד איתו דוד ברק ומוטי בשושה. ביתר ירושלים בתלבושת צהוב שחור תתקוף את השער שבצד ימין. הרבה שחקנים מחכים למסירה, אבל גם תחילה שקורא אותו טוב מאוד, עכשיו מנסה להוציא את ביתר להתקפה ולא מצליח. הנה עכשיו איתן מזרחי חוטף את הכדור, שלושה מול שלושה, סביליה בצד ימין, הכדור לסביליה, אין נבדל, אומר השופט, סביליה ברגל שמאל, והכדור מפליג! 1-0 לביתר ירושלים לאחר 3.5 דקות. שער מספר 5 לניר סביליה, האם הוא בנבדל בזמן המסירה? בואו נראה שוב, מהזווית הזו נראה שהוא קצת קצת עמוק מדי, אני חושב שהוא בנבדל של חצי מטר בערך, אבל הכוון ברק בורא להמשיך, וסביליה מסדר את הכדור לרגל שמאל וגם יורה אותו פנימה. מאבק על מיקומים, כמה שחקני ביתר שם, הכדור מגיע אדם סלם. מצליח להעביר אותו, סביליה, שער שני. 2-0, לאחר 13.5 דקות. ניר סביליה חוגג את השני שלו במשחק. דוד אמסלם בפעולת תקיפה יוצאת מן הכלל, סיבוב, הטעיה ומסירה מדויקת. תראו את המיקום של סביליה, ולנגיחה יש עוצמה כל כך גדולה. שביט אלי מלך יכול רק להסתכל על הכדור. שוב מבט אל אמסלם, אחד שמאלה, אחד ימינה, ועכשיו ברגל שמאל. מסירה גדולה ושער מצויה, תופח. והנה שוב מזרחי חוטף את הכדור. זוהר עכשיו, מכניס אותו פנימה, ופנימה, לא! וכך או כך היה פה מוקדם. כדור לזוהר. משאיר אותו לאיתן מזרחי. שוב שלושה מול חמישה, כדור לחרזי, משאיר אותו מצוין לזוהר מול השער בשמאל, ואלי מלך עוצר את זה. התקפה יפהפייה של ביתר. איזה פיגון יפה של רונן חרזי. הוציא שוב לחלפון, רונן כבר יצא וחזר בו, כדור מגיע עד פוגודין, פוגודין מכין אותו, והכדור הזה של אלון חזן פוגע במשקוף. ואיתה יפה של אלון חזן, כדור של איתן מזרחי, מזהה פרצה ועובר דרכה, אוליק לוי פותח ימינה, כדור מיועד שוב לחרזי, מזרחי, איזו בעיטה מצוינת של מזרחי. זה יכול היה להיות שער יפהפה. זוהר עם מסירה יפה מאוד לשמוליק לוי. חרזי נכנס את זוהר, זה צריך להיות שער, ושביט אלי מלך עוצר את זה. איזו הזדמנות גדולה לאיציק זוהר, מסירה נפלאה של חרזי. זוהר משתחרר, מקבל את הכדור בדיוק כמו שהוא אוהב אותו עכשיו, רק לשים את זה בפנים, ושביט אלי מלך מתמקם מצוין. יפה של חזן ליאל בן עמים. מניעים על הקשת ומניעים, מניעים. אבל קשה מאוד לחדור את ההגנה של ביתר היום. הנה חלפון ברגל שמאל עכשיו, והעדיפה מצוינת של קורן פיים. הביתה השלישית של פליקס חלפון לעבר המסגרת היום. הכדור הזה מיועד עכשיו ליוסי מדה, מסירה יפה של חזן. משאיר אותו לחלפון. שוב מדה, עכשיו במצב טוב לכבור שער, וקורן פיים לא מסכים. מצב נפלא ליוסי מדר. התקפה עדיין בעיצומה, עכשיו היא מסתיימת. מוליק לוי עם הכדור, איתן מזרחי פותח ימינה. זוהר עולה לנגוח, וזה בפנים. איציק זוהר כובש. השער ה-13 של איציק זוהר בא בנגיחה מדויקת, ושביט אלי מלך פשוט חסר אונים. בכל ההגנה של הפועל תל אביב עומדת ומסתכלת.
זהו איתן מזרחי שפותח שם בצד ימין, מצליח להתגבר על אייל בן עמי פעמיים, ואז מוסר את הכדור המדויק הזה, זוהר עולה ומנצח את מוסקל וגם את אלי מלך. הוא יפה מאוד של שמוליק לוי, שולח שם את איתן מזרחי, מזרחי נחוש מספיק כדי לעצור את הכדור, להרים את הראש ולשלוח את הכדור מדויק מספיק. עכשיו זוהר עולה גבוה ונוגח כל כך חזק. ביתר ירושלים 3, הפועל תל אביב 0. שריקת הסיום של ליטקוביץ'. ביתר ירושלים מנצחת 3-0. דור קשטן יחפש את הנקודות במגרש אחר. ואלי כהן יצטרך לחכות לפחות עוד מחזור אחד לטקס ההכתרה. עדיין לא אליפות, אבל זה קרוב.